יש לכם ילדים עד גיל 5? בדקו אם גם אתם זכאים להטבה במס. פרטים באתר משרד האוצר ואתר משרד ראש הממשלה. 70 אלף ילדים זוכים כבר השנה לחינוך חינם מגיל 3. חיסכון של כ-800 שקלים בכל חודש לכל ילד. פרטים באתר משרד החינוך ובאתר משרד ראש הממשלה. זכאים להטבה במס. פרטים באתר משרד האוצר ואתר משרד ראש הממשלה. משרד האוצר ואתר משרד ראש הממשלה.